זה נכון? זה נכון. לא רובם. יש כאלה שיודעים עברית היטב היטב. יש כאלה שלא לומדים. אני זוכר בהתחלה שבאתי הנה, לא ידעתי עברית, הייתי בקיבוץ. בלילה בשבוע ראשון לקחתי נערה לגורן בשביל לראות את הכוכבים, ואת השפה לא ידעתי, אז מדברים עם הידיים, ואני אחר כך הערתי את החבר שלי בשתיים בלילה, אמרתי, תראה, זה מעניין מאוד כאן בפלסטינה, בישראל, אני מתחיל להתעסק איתה, היא מציגה את עצמה כל זמן, היא אומרת לי, אנא חדל, אנא חדל, חשבתי זה השם שלה, אנא חדל, אנא חדל. חוץ מהאינצידנט עם הגברת אנה חדל שסיפרת קודם, היו לך עוד מקרים, נאמר, בעבודה, שהבנת שאתה יקש, שאתה חריג? כן. לא, זה היה כבר שהייתי פועל פעם, כן. ועבדתי במנוף, ואלה שקושרים למטה צריכים לדעת את השם של המנוף שיק, כן. והיו תמיד צועקים למעלה בבוקר, היי, איך קוראים לך? אז הייתי אומר את השם שלי ביקש, גרט. אז אני אומר, אתה יקר, אה? קצת משהו, כן. דייקי, יום אחד החלטתי, אני כאן בארץ, שם עברי, אני בא בבוקר, אני כבר מחכה להם, הם שואלים, קבוצה חדשה, איך קוראים לך? בשמי גת, זה איך לייקי בא גת? בדיחות על יקים. גדי, בדיחות על יקים הן בדיחות שמספרים על גרמנים בחוץ לארץ, או על פרוסים? בטח, זה הטיפוס הפרוסי, הקצין בזמן לפני 50-60 שנה, ששני קצינים כאלה נפגשים, אז אומר אחר כך, הוא אומר, איפה היית אתמול בערב? הוא אומר, אופרה. ומה היה באופרה? הוא אומר, וילהלם טל. הוא אומר, מה התוכן? הוא אומר, תוכן לא חשוב, אבל בכל זאת, הוא אומר, אזרח יורה על פירות. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, גדי. זאת אומרת, חוץ מלהופיע אצלנו זה כבר פעם שנייה. כן. מה עוד אתה עושה עכשיו בעצם? ולנסוע במכונית הספורט היפה שלך בירושלים. בעצם שום דבר. יש קצת הובי, הובי. נזכרתי. כן. יכול לספר לך סיפור על כן, הובי? כן. זה עם ילד של יקי גם כן. אתה יודע, ילד פלא, גר עם האמא שלו אלמנה. יש לו משקפיים כאלה, אתה יודע, מפלדה כזה. Nothing fancy, כן? כן. פשוטים. הוא פעם בשבוע הולך לקולנוע, בשבע, בעשרה אחרי תשע בבית, יש לו, מספר האמא, משהו רע בסרט. דרך אגב, לילד הזה היה הובי, הוא היה אוסף בולים וגם לעשות עבודות עץ כאלה, כן? ילד נהדר. 15 בערך. ערב אחד הולך לקולנוע, ב-12 הילד בא הבית, האמא לא דאגה, אבל היא חיכתה, בכל זאת רצתה לדעת, ואומרת לו, מה? אז הוא אומר, אמא, יצאתי בתשע מקולנוע, גשם שוטף, היה לי מטריה, כמובן ילד כזה הולך עם מטריה, הייתה גברת אומרת, אתה מוכן להביא אותי הביתה עם המטריה שלך? למה לא? באנו לבית שלה, היא אומרת, סכן, רטוף, אתה רטוף, ואני רטובה, בוא למעלה לקוסטי, למעלה היא הורידה לי את כל הבגדים בשביל לייבש אותם, היא הורידה גם את הבגדים שלה בשביל לייבש אותם, אז האמא אומרת, נו, זאת אמא, מה שהיה הלאה, אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה מהיום והלאה יהיה הובי שלי. אבל ליקס יש משהו טוב, הם אוהבים לעזור. אוהבים לעזור. יושב יקה בדיזינגוף, איפה שהמצ'ו, החבר'ה יושבים שם, יושבת שם אחת מהחברות, חברות של אחת מצ'ו, והיא לא יכולה להוציא את הסוכר מהשקע הזה, אז הוא אומר לה, היי, גברת, אז זה קם, ונותן לו אחד כאן, וזה הולך לבית שימוש, ושוטף את העין, ועל ידו, יש גם כן אחד שוטף את העין, הוא אומר לו, גם אתה מהסוכר? הוא אומר לו, אני מכת שם. תודה לגדי גרנח ולאבנר דן שבאו הנה לבדח ולשמח אותנו לפורים.